הזוגות, הלקוחות, כל אחד בוחר את רמת המעורבות שלו. בדרך כלל שלב השלט פחות מעניין את הלקוחות, כי אתם רואים, הוא שלב טכני, לא רואים בו הרבה, לא מבינים הרבה. פה אנחנו רואים את הגודל של המפתח. יש לנו פה מפתח עצום. הנה, רואים גרם מדרגות, וואו. תראי, זו עבודה מדויקת. לא, זה יצא מושלם. ממש. טוב, שיקו, יש לנו פה קיר 50 סנטימטר, זה קיר עבה. זה בעצם בגלל שיש לנו פה את הצלון ואת הוויטרינה, נכון? את כל התאורה אני מכניסה לגבס. אנחנו בהנמכה הזאת בכלל מכניסים כמה מערכות. אנחנו מכניסים גם את המיזוג, אז יהיו לנו זריקות אוויר של מיזוג מהתקרה וגם תאורה. הגובה של הדלת פה הוא עצום, לא נמצא בכל בית דלת כזאת, ואני בוחרת לכאן דלת פיבוט, ציר אמצעי, כדי לשאת את כל המשקל, כי נראה לי יותר יפה מאשר לחלק אותה לחלקים ולעשות חלק קבוע. כי מה שאנחנו נראה כשאנחנו נכנסים לבית, זה אנחנו נראה את כל הגובה הזה ביחד, החלון למעלה והדלת בהמשך שלו עד למטה.